חברים, בוקר טוב, פילי אם תרצו, תומכי אם תרצו, בוקר טוב, אנחנו פה פילי אם תרצו, יונתן, רבקה ורפי מהעיר העתיקה בירושלים. לפני שעתיים היה פיגוע מזעזע, לפני שעתיים היה פיגוע בשמעון הצדיק, בשכונה נדקרה אישה חרדית בת 26, לעיני הילדים שלה, ברוך השם, מצבה בסדר, אבל אנחנו פה בגזרה הזאת, החמה הזאת, הלוהטת הזאת, מפנקים את הלוחמים, יש לנו פה לוחמים אגב מתוקים, ליאל איתנו פה, מפקד הכוח, ואנחנו מפנקים אותם במארזים שאנחנו במיוחד עשינו בשבילם, ועל מנת שיהיה להם טוב, שידעו שעם ישראל עומד מאחוריהם ומעריך אותם. קודם כל תודה לכם, אנחנו אוהבים אתכם. יש אפשרות בהמשך גם לפנק לוחמים בפנים שם, לוחמים אגב. יש לנו פה עשרות חבילות ללוחמים שלנו, גזרת ירושלים, אמנם חמה עכשיו, אבל אותנו זה לא מעניין. אנחנו רוצים לדאוג שהלוחמים יקבלו מכל הלב מה שאתם תורמים לנו. וזה מאוד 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 חשוב, תורמים, אנחנו הצינור, תורמים ללוחמים כמובן. המבצע היום, פנק את הלוחם בירושלים, מבצע מאוד מאוד מיוחד לזכר חייל שבעת מילוי תפקידו נפל. נרצח בפיגוע מזעזע בגבעת אסף לפני 3 שנים, שמו סמר יובל מור יוסף. החלוקה היום היא לכבודו, היא לילוי לנשמתו, וממש ממש ממש חשוב לנו להדגיש שמדובר בבחור עם אופי מדהים. אני אישית רוצה להכיר אותו, דיברתי עם בני משפחתו, עם אמא שלו אילנית, באמת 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 בחור מיוחד שתרם ועשה בשביל המדינה. הוא עזב באמצע, זאת אומרת הוא לא הספיק אפילו להשלים את הישיבת הסדר, הוא רצה להתגייס כאן ועכשיו להגן על עם ישראל. זה פשוט בער בו מבפנים, והוא מילא את תפקידו בצורה מושלמת בזה שהוא הגן עלינו והוא מסר את נפשו. אנחנו מודים לו מכל הלב. ויש עוד סיפור מאוד יפה שאנחנו יכולים גם לספר עליו. יש לו אחיות עם צרכים מיוחדים, הוא היה צריך בזמן השירות הצבאי שלו, מה שנקרא לתמרן בין הטיפול בהם לבין שמירה על עם ישראל, לבין הלוחמה, בין התפקיד המבצעי שלו. אין דבר יותר גדול לעשות מאשר גם לדאוג למספר שלך מאחד גיסה, מאידך גיסה, לשמור על עם ישראל. זה הנפש היהודי, זה מה שאנחנו אוהבים. חבר'ה, החבילות בסדר? אתם רואים מה שאתם רוצים? כמובן עשינו חבילות מפנקות, גם מלוח, גם חמוד, גם מתוק. לא חסר שום דבר. שתייה הם כבר קיבלו או שעוד לא קיבלו? כן, אני... עשינו להם היום. קצת מכל דבר, עשינו מכל, שתנו גם את החבילה השנייה. מכל הלב הם מקבלים את החבילות שלנו. רבקה דואגת להם פה בשטח, לא חסר להם שום דבר. לא. ואני לא יודע אם אני מספיק הדגשתי את זה, שאתם נותנים מעצמכם. ואנחנו, זהו, אנחנו פשוט, יש לנו עוד המון, עוד עבודה מרובה לפנינו היום. אנחנו חושבים כל הזמן על יובל בעת החלוקה הזאת, ויש לנו עוד חלוקות עד סוף החודש שאנחנו, ברוך השם, פעמיים בשבוע יוצאים לשטח קבוע בשומרון עם הליין של תא הסטודנטים שלנו באוניברסיטת אריאל, ויש לנו את החלוקה תמיד בהובלתי של יונתן מאגף ההסברה, הקצינת המבצעים שלנו בירושלים, רבקה, שתמיד תותחית פעילה שלנו פה בירושלים, שתמיד חושבת על החיילים ותמיד שואלת מתי המבצע הבא. וזהו, ויש לנו עוד הרבה, המלאכה מרובה כמו ש... הם עובדים ממש קשה. נכון. ניו יורק, אבל נולדתי באנגליה. נכון, אנחנו זיהינו שכמובן זה גם כן קשור איכשהו לאי הבריטי. טוב, זאת אומרת, מארצות הברית ואירופה ישר לפה לפנק חיילים, זה דוגמה לציונות. זה בדיוק הפעילים שאנחנו, אנחנו אוהבים את כל הפעילים. אני מאוד ציונית. הייתי אומר אפילו מהיכרות עם אולטרה ציונית. ותודה לרפי שכמובן דואג לנו וכל הפעילים שלנו. לכל הפעילים שלנו, אנחנו עכשיו ניכנס, הנה, בוא אפשר קצת להיכנס, לראות מה קורה בפנים. זה שלהם, נכון? זה שלהם, תביא להם. תמשיך לצאת, רבקה, דברי עם מה שנקרא עם הפעילים שלנו, תסבירו להם קצת עם הלוחמים, ואני יכול להביא לנו עוד... זה שלהם. אני מביא עוד. זה שלהם, כאילו, הוא לקח... אוקיי. תודה רבה, תודה רבה. תודה רבה, תודה רבה. תודה רבה, תודה רבה. תודה רבה, תודה רבה. תודה רבה. תשמרו על עצמכם. זהו? כאן, הוא מגש לשם. את רוצה? תודה. ליאל, אנחנו יכולים להיכנס רגיל, אנחנו נפלג אותם? רגיל עדיף. בסדר, אז בוא, אנחנו עושים רק כאלה דוחן. שלכם? כן, שנייה, אנחנו חוזרים. חבר'ה, אנחנו חושבים על הלוחמים שלנו כל הזמן, אנחנו נכנסים פה רגלית. גם לאזור, אנחנו
לא יכולים לעשות את החלוקה הזאת, את המבצע הזה, פנק את הלוחם לזכר סמר יובל מור יוסף, בלי לחשוב על הרצח המזעזע של אליהו קיי, גם כן עולה חדש שהגיע מדרום אפריקה ושלמה אותנו עולה חדשה, כמה סימבולית, כמה משקף את המצב. אנחנו נפנק עוד כמה לוחמים במארזים שלנו, רבקה איך נסתדר עם הזה, תראה לפעילים שלנו איזה גיבורה, מה היא עושה בשביל החיילים שלנו. רק לחיילים. הנה יש לנו עוד שם לוחמים, ובזה אנחנו נוזל את החלוקה. איפה הלוחמים שלנו? יש. איפה המגבניקים? איפה המגבניקים? פינקנו אותם, יש עוד מגבניקים לפנק שמה? נמצא אותם, הכל בסדר. שמע, הוא צודק באיזשהו מקום, לא? אז הוא שאל אם הם לא נחשבים. מי? שוטרים. לא, ברור, אני ראיתי שם עוד מפתחים, אתה רוצה בכיף? לא, יש שם, ברור שיש שם. בסדר, לא ראיתי. אז אנחנו נחזור אליהם גם? קודם כל, אוי, הנה, בוא נפנק אותם ונחזור אליהם. אנחנו נגיע לכולם, כמו שהבטחנו, נגיע לכולם, חלקים את הלוחמים. שלום. אם אתם לא יכולים לבוא איתנו, כמו שתי הפעילים המקבילים שלנו שבאו, יש הרבה דרכים לתרום או להתקשר אליי, בלי סוף, בכל הלב, להצטרף למבצע שלנו. יש לינק למטה, ניתן לתרום לנו, וזה מגיע ישר אל החיילים, ללא עיכוב וללא דיחוי. אנחנו ממשיכים במבצע החלוקה בתוך העיר העתיקה, כל טוב. אנחנו גם בנקודה.